אהלן, שמי יובל אילם, 40 שנה בתחום ההכנה לצבא, 36 שנה מסיים עכשיו בימים אלה של פעילות ו4 שנים בשירות הצבאי. אני רוצה להגיד לכם משהו מאוד חשוב. יש ביניכם כאלה שנפצעים פציעות כאלה או אחרות, אם זה כתף, אם זה רגליים, שבר מאמץ, או שין ספליט, או קרסול, נקר, משהו כזה. אתם באים לרופא והרופא אומר לכם מה? תנוחו, תפסיקו פעילות. לא, לא. תזכרו דבר נורא נורא חשוב. אם אתם ספורטאים, בחיים הרופא לא יגיד לכם, רופא הקבוצה, לעשות דבר כזה. מה שכן, אם יש לכם לדוגמה פציעת שין ספליט בשוק, ואסור לכם לרוץ, אתם צריכים להוריד עומס, נגיד שבר מאמץ, שזו פציעה קלאסית שצריך לנוח, אוקיי? להוריד עומס. קודם כל, מה זה לנוח ומה זה הורדת עומס? אז פה דבר נורא חשוב. אם אתם מתאמנים 5 פעמים בשבוע, כשמדברים על הורדת עומס, המטרה היא לא להפסיק לגמרי, אלא להוריד לשני אימונים, 3 אימונים. הורדת עומס זה לא הפסקת שום פעילות, זה לא טוב וזה רק במקרים שבאמת יש בעיה חמורה, למשל שבר מאמץ בירך דרגה 4, אוקיי? ששם באמת עדיף לא לזוז. אבל אם יש לכם שבר מאמץ דרגה 1 או 2, כי התאמנתם 4-5 פעמים בשבוע, אז אם אתם מורידים לאימון 2, אתם מורידים את העומס. עכשיו שתבינו מה זה בעצם שבר מאמץ. שבר זה מילה מאוד גדולה. מה שמדובר זה בעצם על סדק מיקרוסקופי ברקמה של העצם. זה לא שבר, סדק. עכשיו, ממה הסדק הזה נוצר? יש תאים שבונים את העצם, אוסטאובלסטים, ויש תאים שהורסים את העצם, אוסטאוקלסטים. אוסטאו זה עצם, בונה והורס עצם, אוקיי? ברגע שיש איזון ביניהם, אין שום בעיה, אין פציעה. ברגע שאנחנו עובדים נכון ואוכלים נכון, כלומר, גם עושים פעילות הדרגתית על שטח טוב, אוקיי? על כורכר, עדיף, חול, דשא, אדמה, העומס קטן על העצמות, ולכן יש גירוי לעצם להיבנות, פלוס תזונה מתאימה. סידן למשל וויטמין D, סידן בעיקר מהצומח או ממקורות כמו סרדינים, אמרנו צומח, טחינה, עלים ירוקים, יש הרבה מקורות, תחפשו מקורות, תגגלו, מקורות סידן מהצומח, אלה המקורות סידן העדיפים לגוף. ואז ברגע שאתם אוכלים טוב, מתאמנים נכון, ישנים כמו שצריך, העצם מתחזקת. אם אתם מעמיסים גבוה מדי, באופן פתאומי, על משטח לא טוב, אוכלים לא טוב, אוכלים ג'אנק, ולא ישנים טוב, יש יותר עומס, עומס גבוה, והתאים שהורסים את העצם, יש עליהם, יש התרבות שלהם, מכאן יכולה להיות פציעה. מה הבעיה אגב בשברי מאמץ? שהפציעה לא מגיעה פתאום בום. אתה מתחיל להתאמן, הרקמה הרכה, כלומר הריאות, והאנזימים שנושאים חמצן, משתפרים מהר מאוד, בטח ברמה התחלתית, אתה משפר את הכושר. מה, עשיתי 14 דקות ב-3,000, עכשיו אני 13 דקות. אני כבר יורד לשתי, אתה מתלהב, אבל בתוך העצם נוצרת מיקרו-טראומה. מה זה מיקרו-טראומה? זה אומר שכמו שאתה לוקח עם פטיש לאט לאט, אתה לא נותן מכה חזקה לקיר ונשבר, אבל אתה נותן מכות קטנות. בשלב של המכות הקטנות אתם לא מרגישים כלום, הכל בסדר. כי אתם עושים, אם אתם עושים תוכנית לא מודרגת, פתאום 0 ל-100 ואתם משתוללים, בהתחלה לא תרגישו את הבעיות, אבל אחרי חודש, חודשיים, פתאום כאבים. לכן חשוב להיות בידיים של איש מקצוע, לבנות נכון. אבל אם קרה פציעה, אז מה עושים? אחד, מורידים עומס, בודקים האם התזונה שלך בסדר, האם אתה ישן בסדר, האם אתה ישן בלילה 8 שעות כמו שצריך, כי בשינה יש תהליך מאוד חשוב של החלמה ובנייה של הגוף והעצם, אוקיי? מאוד מאוד חשוב העניין של השינה. אחד הדרכים שצמצמו את שברי המאמץ בצבא זה פשוט נתנו שעות שינה, כי פעם לא היו נותנים, בתקופה שלי היינו ישנים 4 שעות במקרה הטוב בלילה, היום ישנים את 6-7 שעות בלילה בטירונות, ולכן מקרי השברי המאמץ ירדו. אבל אם הרופא אומר לכם, יש לך שבר מאמץ, תפסיק פעילות גופנית. מה שהוא מתכוון זה להוריד פעילות גופנית על העצם, על הרגל. הוא לא אומר שאתה צריך להפסיק פעילות גופנית, ההפך. תעשו פעילות גופנית, למשל, אין שום בעיה, אנחנו מתאמנים בים, אוקיי?
חופי הרחצה מוכרזים, אין שום בעיה, יש פיקוח מציל, אפשר להיכנס למים, לעשות הליכה במים, ריצה במים, העומס הוא מאוד מאוד נמוך, ולכן אין שום בעיה, לשחות אין שום בעיה. מעבר לזה, אבל לחזק את כל הגוף, ידיים, חלק גוף עליון, חזה, גב, לחזק את הכל. אנחנו גם עושים עוד הרבה דברים, כמו זחילות ועוד כל מיני פעילויות, ללא עומס על הרגליים. מעבר לזה, כל מיני מיומנויות של עמידה מול קהל, אפשר ורצוי לעשות. מעבר לזה, אתם לא רוצים להתנתק מהמסגרת החברתית שהיא טובה וחשובה ובונה אתכם. אחד הדברים שהם מונעים התאוששות והחלמה, זה גם אם המצב הנפשי שלך לא טוב. ברגע שאתה טוב לך, כיף לך, אצלנו, אתה מגיע לחוף הים, אתה רואה את הים, רואה את האנשים, כיף, זה עושה לך טוב. ברגע שאתה אסור לעשות פעילות גופנית, אתה יושב בבית עם הטלפון שלך מול הטלוויזיה, ההחלמה פחות טובה, אחד, שניים, אתה לא מקדם דברים שאתה כן יכול לקדם בגוף. אז זה קודם כל על המושג שהרופא אומר לך, אל תעשה פעילות גופנית, הוא לא מתכוון לזה, הוא מתכוון אם יש לך פציעה, למשל שבר מאמץ על ברגל, בשוק, הוא מתכוון שלא תעמיס על השוק, או שתוריד את העומס, כפי שאמרתי, אם אתה מתאמן 5 פעמים שבוע, תעבור לשני אימונים קלים, אוקיי? ואז אתם זוכרים את האוסטאובלסטים, אוסטאוקלסטים, תאים שבונים ועושים את העצם, ואז התאים שירסו את העצם יורדים בכמות שלהם, ואז הרקמת העצם מתחזקת ומלאת שוב, אוקיי? לכן חשוב מאוד חבר'ה להקשיב לאנשי מקצוע, ותיזהרו אם רופא אומר לך, אל תעשה פעילות גופנית, לא תמיד זה נכון. לפעמים הוא מתכוון שתוריד את העומס, אבל כן תעשה פעילות גופנית, זה רק יתרום לך, יקדם אותך, ואתה יכול לעבוד, לשים יותר דגש על הדברים שהם פחות חזקים אצלך, פה חוזק וכוח. אנחנו באימון רגיל, בדרך כלל עובדים 15-20 דקות על כוח, אז מי שאצלנו יש לו איזה פציעה או משהו, עובד יותר על כוח, ואז אפשר לפתח דברים שבדרך כלל אנחנו לא מפתחים. בקיצור, סיכום של עניין, אם יש לכם פציעה, קודם כל תמנעו, בסדר? הסברתי איך. אבל אם יש לכם פציעה, חייבים להמשיך לעשות פעילות, תתייעצו עם המדריך שלכם, בתנאי שהוא איש מקצוע. אני שומע כל הזמן על כאלה שהיו ביחידות קרביות כאלה אחרות, חבר'ה כאלה הם מקסימים נהדרים, אסור להם להדריך. למה? הם לא למדו. כי הידע הוא קריטי, אני למדתי 17 שנים, יש אנשים שלא למדו כלום ומעיזים להכין לקראת הצבא, דבר שאסור, אחד לפי החוק, שניים, חוסר אחריות כלפיכם, אם אתם מתאמנים, ותזכרו, כנפיים על כל כתף, על כל חזה, לא נותנים ידע, לא נותנים השכלה, לא נותנים את היכולת למנוע פציעות ולעבוד בצורה נכונה. שיהיה לכם כל טוב ובהצלחה. ומי שעדיין לא עשה סאבסקרייב, מוזמן לעשות.